כמה שבועות שכולנו רואים מדי ערב את מסע הפרסום המעודד תעסוקת ערבים. האם הוא עובד? שלום ליעל כהן שרון, מנכ"לית עמותת קו המשווה, ערב טוב. שלום, ערב טוב. זה עובד? אם זה עובד כחלק מתהליך כולל, זה לא יכול לעבוד לבד. זה עוד כלי בדרך להשגת המטרה. אבל בכל זאת, ככה מהמעקב שלכם, יש כבר ערבים שהצליחו לקבל מקומות עבודה אולי במקומות שהיו חסומים בפניהם עד עכשיו? יש ערבים שהצליחו עוד לפני כמה שנים, זה לא בזכות הפרסומת. בעקבות הפרסומת פנו למעלה מ-500 עסקים, שזו פריצת דרך מאוד מאוד משמעותית. יחד עם זאת, כמו שאמרתי מקודם, אנחנו נמצאים בחברה שהיא חברה גזענית, וזה עוד כלי כדי לחצות את המחסום הזה או לפתוח אותו. וזו באמת אולי השאלה הגדולה. אותו ישראלי שלפעמים הרי לא פוגש אפילו ערבי, כי במערכת החינוך או פוגש אותם פעם אחת לאורך 12 שנות לימוד ומגבש כל מיני דעות די שליליות על השכנים שלו, אפשר בקמפיין אחד לשנות את הדעה הזאת, לגרום לו לרצות להעסיק אקדמאי ערבי? לא, אבל אם יש עמותה כמו עמותה קו משווה שאני עובדת בה, שעובדת עם מעסיקים כדי לשנות את הדעות הקדומות ואת הסטיגמות, ויש כתבות בעיתונות כלכלית, והנושא נמצא על סדר היום הציבורי, אז קמפיין הוא עוד כלי שמאוד מאוד עוזר, אבל כמובן שזה לא מתחיל ונגמר רק בקמפיין, צריך מעטפת כוללת מסביב. ועד כמה, ככה מההיכרות שלך עם המצב בשטח, עד כמה הוא באמת חמור? את יודעת, יש איזה מין בדיחה כזאת, נגיד בדיחה, לא בדיוק מצחיק, שבסוף האקדמאים הערבים אין להם אבטלה, כי הם הופכים להיות מורים בדרך. אז זהו, אז באמת יש את המקצועות המסורתיים שאותם האקדמאים הערבים הולכים ללמוד, כמו הוראה, למרות שיש 11,000 מורים מובטלים בחברה הערבית. הנתונים אומרים ש90% מהאקדמאים היהודים מוצאים עבודה, ולעומתם 81% מהאקדמאים הערבים, שכביכול זה לא נשמע כזה פער מהותי. אבל כשנכנסים לתוך הנתונים פנימה וחוקרים, אז מגלים שאותם 81, כן, הם עובדים, אבל בעבודות שהן לא הולמות. שהן לא קשורות למה שהם למדו תמיד. בדיוק, אז אם אני מהנדס ואני עובד כעובד ניקיון, מבחינתי הוא מובטל. הבנתי, ולסיום, מילה אחת בכל זאת, אז את אופטימית כשאת מסתכלת קדימה? אני אופטימית כי זאת המדינה שאני חיה בה, ואני חייבת להיות אופטימית. אני חיה את המציאות הזאת יום-יום, והיא מאוד מאוד קשה וסיזיפית. אני חייבת להגיד לך שאם עמותת קו משווה קמה לפני 4.5 שנים, א', לא האמנתי שיהיה כזה קמפיין, מבחינתי זו פריצת דרך משמעותית. והדבר השני הוא שעסקים היום מבינים שאם אנחנו רוצים לחיות בחברה עם כלכלה חזקה יותר ויציבה יותר, אז אין לנו ברירה אלא לשלב את האקדמאים הערבים שהם לא פחות טובים מכל אחד אחר. בעניין הזה אנחנו כולנו כאן באולפן בטח מצטרפים אליך. תודה רבה שבאת אלינו, ערב טוב. תודה רבה. גשר בילי, גשר גשר, בין גדותיים ירוקות. אך מה אלה היריות ומה הפשר של כל שוחות המקלעים העמוקות? גשר בילי, גשר גשר, בין גדותיים ירוקות. אך מה אלה היריות... זה שיר ממלחמת